מתחילים להדליק נרות חנוכה. סעיף א' בשולחן ערוך. יש שיעור. מתי? אני מקווה, חלק מן הימים, אני עוד לא יודע בדיוק, למשל יום חמישי, אני לא יודע שאני אהיה, מחר נודיע, נגיד. בסדר? סעיף א', נר חנוכה. מניח על פתח הסמוך לרשות הרבים מבחוץ. אם הבית פתוח לרשות הרבים, מניחו על פתחו, ואם יש חצר לפני הבית, מניחו על פתח החצר. ואם הידר בעלייה, בימינו קוראים לזה בקומה, שאין לו פתח פתוח לרשות הרבים, מניחו בחלון הסמוך לרשות הרבים, ובשעת הסכנה שאינו רשאי לקיים המדווה, מניחו על שולחנו ודיו, וצריך נר אחר להשתמש לאורו. ואם יש מדורה, אין צריך נר אחר. ואם הוא אדם חשוב שאין דרכו להשתמש לאור המדורה, צריך נר אחר. אם כן, בסעיף הזה השולחן ערוך מלמדנו איכן להניח את החנוכיה כדי לקיים את המצווה. איזו מצווה? זה מה שכותב המשנה ברורה בסעיף כף א', מבחוץ, משום פרסומי ניסה, וכמפרש ואזיל, כיצד. כלומר, אומר לנו המשנה ברורה, טעם הקביעה של המקום המדויק להדלקת נר חנוכה זה בגלל הטעם של פרסומי ניסה. כלומר, צריכים לפרסם שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים לעם ישראל, והדבר הזה מאוד תלוי במקום שבו אתה שם. לכן באים כל הפרטים עכשיו, איפה בדיוק להניח את החנוכה, זה מה שאומר המשנה ברורה. עכשיו בוא תראה, הוא יתחיל להסביר את זה. עכשיו הוא אומר ככה, מי שיש לו בית מניח על פתח הסמוך לרשות הרבים מבחוץ, אם הבית פתוח לרשות הרבים, מניחו על פתחו. זאת אומרת, אדם שבימינו נקרא לזה גר בקומת קרקע ויש לו פתח ישר מן הבית לרחוב, שהיום זה קצת יותר נדיר, יש לוגי, היום זה קצת יותר, לא קשור, היום זה קצת יותר נדיר, כי תמיד שמים את הבתים קצת פנימה, לא על. אבל אם למשל אתם תלכו לצפת, אתם תראו בית, הדלת ישר לרחוב, כי פעם לא היו צריכים להשאיר מקום, מכוניות, מסעיות. היום אף אחד לא הולך לך בית, לבנות לך בית שאתה פותח ואתה יוצא לרחוב. אבל פעם זה היה ככה, זה היה מקום. עכשיו תגיד, טוב, אבל אין לי רחוב, אבל יש לי לפחות מדרכה. מדרכה זה גם נקרא פתח רשות הרבים. אדם בקיצור שגר בקומת קרקע והדלת שלו, דלת הכניסה היא לרשות הרבים, שמה הוא צריך להניח את החנוכיה מבחוץ. אם יש, הוא גר בקומת קרקע והוא יניח את זה, הוא לא יכול להניח את זה נגיד בכניסה של הדלת, בסדר, אבל יש לו רחוב, יש לו חלון שפונה לרחוב לרשות הרבים. המטרה היא תמיד מה שיותר כלפי חוץ, מה שיותר אנשים שיעברו יראו את החנוכיה כדי לפרסם את הנס. הרב, אחד שגר בקומת קרקע, הנה כן, אחד שגר בקומת קרקע, האם הלובי נחשב כרשות הרבים מהפעה הזאת? הלובי של? של הבניין. עכשיו רשות הרבים מהפעה הזאת, כאשר הוא לא רשות הרבים מפעה המשפטית, או לא יודע, זה שטח
ששייך לבית המקדש. הכניסה היא לתוך הר. אבל האם זה נחשב שפרסמת את הנס כלפי השכנים? כניסת הבניין, זה מתכוון. כן, זה אומר... כן, זה מדבר על... טוב, הבנתי, חשבתי שזה הלובי של הבית עצמו. לא, יש לך את ה... הבנתי. האם זה נחשב היום... פרסומיניסה זה ברור, אבל האם זה נחשב רשות הרבים דווקא, כשהוא משמש בביטוי ברשות הרבים, זה רשות הרבים רובר? אז בוא נגמור ללמוד את כל הפרטים של הסעיף, אני חושב שאחר כך נקבל תשובה לשאלה שלך. ואם יש חצר לפני הבית, עכשיו הפתח של הבית הוא לא פתוח לרשות הרבים, אלא אדם הבית שלו פתוח לחצר, כמו שפעם היה מאוד מקובל, לכו לעיר הנקראת העתיקה, לרובע היהודי, תראו הבתים פתוחים לחצר. אז אדם יש לו או גינה, נקרא לזה היום גינה או חצר, עכשיו הבית לחצר או לגינה, החצר או הגינה פתח לרשות הרבים, אז הוא צריך לתת מזה שום מקום. ואם יש חצר לפני הבית, מניחו על פתח החצר, כלומר לא פתח הבית, פתח החצר, כי מה פתוח לרשות הרבים? הגינה או החצר, לכן שם הוא יפים. ואם אנחנו נגמור אחר תבוא עם כל השאלות. ואם היה דר בעלייה, עכשיו אדם גר בקומה, הוא לא גר בקומת קרקע, אין לו פתח פתוח לרשות הרבים, לא לחצר, לא לגינה, גר בקומות היום בניינים עד אינסוף, מה עושים? ואם היה דר בעלייה שאין לו פתח פתוח לרשות הרבים, למה צריך להגיד? ויש לו שם יפסת שפוחה לרשות הרבים. יש קומות שיש שם. זה עדיין נקרא בקומה. אני אומר כמעט. אבל זה נחשב בעלייה, אבל אין פתח לרשות הרבים. לא. זה לא נקרא פתח. זה לא נקרא פתח לרשות הרבים. מה? כי יש דבר כזה, רבותיי, אדם גר בדופלקס. הוא גר בדופלקס. זאת אומרת, יש לו בית, הוא פתוח לרשות הרבים, רק הוא לא גר בקומת קרקע. היום הרבה עושים את זה, למטה זה סלון, קבלת פנים וכו', אבל הבן אדם הוא גר למעלה. עדיין זה נקרא, למרות שאתה תגיד איפה אתה גר, אני למעלה, החדרים שלי למעלה, זה עדיין נקרא שיש לו פתח לרשות הרבים. אז לכן הוא צריך לבוא ולדייק ולומר, לא, מדובר במה שאנחנו היום קוראים לגר בבניין בקומה עליונה, אין לו פתח פתוח לרשות הרבים, מניחו בחלון הסמוך לרשות הרבים, זה האופציה השנייה, אין לך פתח פתוח לרשות הרבים, שים את זה בחלון שיראו אותו מרשות הרבים. אבל הרב, זה בעיה, כי לפי מה שאנחנו קוראים עכשיו, אני הבנתי את זה, אני שואל את הרב אם הוא מסכים עם מה שאני אומר, אני הבנתי את זה קצת אחרת, שהמושג פתח פתוח לרשות הרבים זה לא דווקא פתח פתוח שאתה פותח אותו. אבל שנייה, אבל זה לא מסתדר לי, כי אתה אומר לי אחד שגר במגדל בתל אביב ואין לו זה, אין לו יפסת, אוקיי? אז אומרים לו, אין לך פתח פתוח לרשות הרבים, תשים את זה בחלון הסמוך לרשות הרבים, כלומר ל... זה, אוקיי? אז אתה שם אותו, אתה מניח אותו בחלון שם, אבל יש לך פנטהאוס, אתה גר בירושלים בקומה עליונה, אז איפה אתה שם? בחלון הסמוך או אתה שם אותו על המעקה של הזה? מה שאתה עכשיו אומר, אני אסביר לך. אני אומר לך שמה שאומר השולחן ערוך, שאתה שם אותו, שאתה נאלץ לשים אותו סמוך לחלון, סמוך לרשות הרבים, זה כשאין לך מרפסת. יש לך מרפסת, אתה מוציא אותה החוצה למרפסת. אתה לא משאיר אותה בזה, נכון הרב? השולחן ערוך לא מדבר על מרפסת. אבל מה שאתה קורא מרפסת זה גם גדר של חלון. זאת אומרת, יש לך, אתה גר בקומה עליונה, יש לך מרפסת,
המפלצת הזאת זה יתרון. נחשבת חלון. בדיוק. וזה יתרון לעומת חלון, כי באמת אתה צודק. שאם אדם יש לו מפלצת, על ידי שהוא ישים את החנוכיה שלו במפלצת, יש יותר סיכויים שיראו את זה מרשות הרבים, ישר ידליק את זה. מבחינתו זה חלון. השולחן לא מדבר. פתח פתוח לרשות הרבים זה דלת. שאתה יכול להיכנס ולצאת. עכשיו, יש אפשרות שלישית, הוא אומר, ובשעת הסכנה שאינו רשאי לקיים המצווה. היו תקופות כאלה בעם ישראל, והיו מקומות כאלה שבהם הגויים לא רצו, היו, זה היה סכנה. ולמה? מה קרה? מחפת להם עכשיו מנר חנוכה? כי הם קבעו חג באותו זמן. ומכיוון שקבעו חג באותו זמן, הם רצו שמה שיעיר זה הנרות שהם מדליקים ולא הנרות של היהודים. לכן אמרו היהודים, תיזהרו, אל תעשו לנו תחרות עם החג שלנו, שהאור שלכם לא יעשה לנו צל. יפה, חזק וברור. שלא יבוא האור שלכם ועוד יזכיר שאנחנו מזייבים. אלא אוי ובוי אם אתם תדליקו נרות חנוכה. ומי שהיה מדליק נרות חנוכה, הוא היה מסתכן. היו באים והיו מסתובבים, ואם אתם רציתם להראות שהחג שלנו הוא לא נכון והחג שלכם הוא נכון, אתם תראו. אז היו פה גרומים ועניינים וסיפורים. לכן בשעת הסכנה הוא אומר, מניחו על שולחנו ודיו. זה דבר מעניין אגב, שבגמרא במסכת שבת שעוסקת בסוגיה של נרות חנוכה, דבר מאוד מוזר. דבר מאוד מוזר. שפתאום מדברים איתך איך לקיים מצווה בשעת הסכנה. אבל הדבר הזה אתה יכול להתחיל להגיד על כל מצווה. מה אתה עושה בשעת הסכנה? אנחנו מכירים. נכון או לא? אבל זה מה שאמרנו לפני שבוע. זה שאתה... לא, אני אומר, זה שאתה מבטל מצוות הנחת תפילין לעצמך, אבל אתה פה מבטל מצוות שילוש שלך, היא של החיים. אז פה אנחנו רואים כמה חשיבות חכמים יחסו להדלקת נרות חנוכה, שמראש היית אומר, מה זה בשעת הסכנה? לא מדליקים, רחמנא פטריה. בדיוק. אונס רחמנא פטריה, אז מה אתה שואל אותי עכשיו? מה אתה תגיד? מה יעשה אדם בשעת הסכנה ואסור להדליק נרות שבת? אל תדליק נרות שבת. מה קרה? מה אתה, בשביל זה תמות? זה גם מדרבנן. זה לא, בדיוק. זה לא, על זה אתה לא יריק ועל יעבור. אלא חכמים פה במקרה הזה נתנו מראש את הפתרון למצב שבו לא תוכל לקיים את המצווה כהלכתה, תבוא ותגיד... לא נוכל לקיים את המצווה כהלכתה, כלומר לכיוון רשות הרבים. אם חכמים לא היו אומרים שבשעת הסכנה אתה מניחו על שולחנו ודיו, אז מה היית אומר? להניח את החנוכיה על השולחן ולהדיקו, זה בכלל לא מצווה. זה לא מצווה, כי המצווה זה לפרסם את הנס, למדנו. אז אם אתה לא יכול לקיים את המצווה כהלכתה, אתה בכלל לא מקיים כלום. בא פה, באו חכמים, לא, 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 רק רגע. גם אם אתה תפרסם את הנס כלפי עצמך, עדיין יש לך מצווה, נפקא מינה. אדם לבד ביפן. איזה רשות הרבים? אכפת להם ליפנים עכשיו מה שתדליק נרות חנוכה? אין פה לפרסם? לא, יש מצבים שבהם עיקר הפרסום של הנר זה אדם כלפי עצמו. גם אז יש מצווה עדיין. וצריך, ועכשיו מוסיף השולחן ערוך דבר נוסף שלא קשור למקום שבו אתה מניח את החנוכיה, וצריך נר אחר להשתמש לאורו, קוראים לזה שמש. ואם יש מדורה אין צריך נר אחר. למה? אם פעם ככה היו הרי מדליקים את החדרים, בדיוק, היו מדליקים איזה תנור עם מדורה, ומיש חשמל, לא צריך.
ואם יש חשמל לא צריך, ואם הוא אדם חשוב שאין דרכו להשתמש לאור המנורה, צריך נר, לאור המדורה, נר, נר. זאת אומרת, אדם חשוב, הוא לא היה משתמש במדורה כדי להעיר את עצמו, אלא כדי לחמם את עצמו. אז במקרה כזה, כדי לעשות היקף, הוא כן צריך נר אחר, הנקרא נר השמש. נקרא עכשיו את המשנה ברורה על הסעיף הארוך הזה. סעיף קו זה אדם חשוב, מה חשוב? אתה אדם חשוב. לא, בצנות. זאת אומרת, עניים בזמנם, מה היה המקצוע של הלל הזקן? לא, רבי יוחנן הסנדלר. מה הוא היה? לא, הוא היה מלקט עצים. מלקט עצים. הוא היה מלקט עצים, הולך למכור לאנשים עצים. זאת אומרת, איך היו חיים? בן אדם היו לו קצת עצים, היה שם קצת באיזה מקום טבון בבית, היה שם קצת עצים, נותן לו קצת אור וקצת חום. זה היה המצב. אדם חשוב? לא. אדם חשוב, יש לו פנסים משמן. האנשים החשובים, מה זה חשובים? הכוונה שיש להם מספיק אמצעים, היו מדליקים נרות משמן והיו מאירים את עצמם. המדורה זה רק היה להתחמם, זה הכוונה. כ"ב, ואם יש חצר לפני הבית, כלומר הפתח של הבית הוא לא לרשות הרבים אלא הוא לחצר, ואם יש חצר לפני הבית וחצרותיהן היו פתוחות לרשות הרבים, כן, מי שלמד מסכת עירובין שם מדברים הרבה על העניין הזה, בתים פתוחים לחצר, חצר פתוחה למבוי, מבוי לרשות הרבים, כל הסדר כמו שהיה בצפון אפריקה הרב הרבה, נכון. אני הבית של הסבא והסבתא שלי זיכרונם לברכה, חצר משותפת לכמה בתים. עכשיו, ואם אדם אין לו פתח פתוח לרשות הרבים, אומר המשנה ברורה, וגם אין לו פתח פתוח לחצר, אלא פתוחה היא לבית. מה הוא צריך לעשות במצב כזה? אז במצב כזה, בחלון סמור לרשות הרבים. עכשיו, פה אני רוצה להתעכב רגע ולדבר על בעיה של ימינו. ימינו יש לנו בעיה לכאורה, כי בסעיף ו' סעיף הבא כתוב שמי שמניח נר חנוכה למעלה מ-20 אמה לא יצא ידי חובה. יש שלוש מצוות שמוזכרות שאם מקיימים אותם למעלה מ-20 אמה, האדם לא יוצא ידי חובה. סוכה דאורייתא ושתי מצוות דרבנן, נר חנוכה והיכר למבוי, קורה, שכדי שאנשים ידעו שהמבוי, אם הוא מבוי סתום, רחוב סגור מנפס, וצריך לשים סימן כדי שכשאדם יצא מן הרחוב הזה שהוא לא רשות הרבים לרשות הרבים, הוא יזהר לו לטלטל. אם הקורה היא גבוהה מ-20 ממה, לא יצא ידי חובה. עכשיו, לפי הבעיה הזאת, כל מי שהיום גר קומה שלישית ומעלה, כל קומה זה בערך 3 מטר, 20 ממה זה בערך 10 מטר. כלומר, מי שגר הקומה שלישית על הגבול, על הגבול הרביעית, הוא כבר בבעיה. אז איך אדם יצא ידי חובה? הרי הוא מניח את החנוכיה שלו, וכמה אנשים גרים בקומה רביעית? הרי יותר ויותר, כל הערים לא יכול להיות כבר להחשות לבנות בתים צמודי קרקע, אין מקום. אז בונים לך בניינים, לך לירו לתל אביב, תצירי מגדלים עד לב השמיים. כן, אבל זה שגר בקומה 20 מסתמך על זה שהדיל קומה 19, 18, זה שנמצא ברחוב, העין שלו אולי מה זה, כי כולם מדליקים, לכאורה.
אז אנחנו הפוסקים שבני זמננו התבוננו בשאלה הזאת, כי לכאורה מה שכותב לנו כאן השולחן ערוך בסעיף הזה, שאדם מניח בחלון כדי לפרסם את הנס, למה קבעו את הגבול של 20 ממה? כי חכמים העריכו שכשאדם הולך ברשות הרבים הוא לא הולך ככה, אלא המבט המבט של האדם הוא מבט בזווית, והוא עולה ומבחין לגובה שהוא עד 20 ממה. אדם הולך ברחוב, הוא מסתכל פה, מסתכל שם, המבט שלו הולך ופוגש עד 20 ממה. למעלה מ-20 ממה הוא כבר צריך לעשות מאמץ מיוחד, ואין סיבה שיעשה מאמץ מיוחד, ההפך, עוברים ושבים ממהרים, אין להם זמן עכשיו להתחיל להסתכל וליפול לתוך בורות ומערות. עכשיו התבוננו בשאלה איך בכל זאת אדם שגר מקומה רביעית ומעלה יוצא ידי חובה. נתנו לזה כמה תשובות. תשובה ראשונה, זה לא פחות גרוע מאשר שעת הסכנה שאתה מניח על השולחן ומפרסם את הנס כלפי עצמך. אז הפרסום במקרה כזה הוא כלפי אנשי הבית, הוא לא כלפי הנשים בחוץ, הוא כלפי עצמך. איפה מצאנו את היסוד הזה שאדם צריך לפרסם את הנס גם כלפי עצמו? מה שלמדו בסעיף הזה, שבשעת הסכנה מניחו על שולחנו ודיו. מה זה ודיו? למה הוסיפו את המילה ודיו? מניחו על שולחנו. מה זה ודיו? אתם רואים? מה שכתוב, אצלנו היה ודיו, המילה ודיו היא מיותרת. מניחו על שולחנו. מה זה ודיו? שינית את המצווה. די בזה כדי לקיים את המצווה. די בזה, כי יכולת לחשוב כמו שהסברנו, שמכיוון שקבעו שהדלקת נרות חנוכה זה פרסומי ניסה, אם אתה לא יכול לקיים את זה, לא קיימת המצווה, לא נכון. אז זה תשובה ראשונה. תשובה שנייה הולכת בכיוון שדן אמר קודם. אמרו רק רגע, פרסום הנס זה כלפי מישהו אחר. מול הבניין שלך יש בניין אחר, וכמו שאתה מניח את הנר שלך על החלון, זה שנמצא ממולך הוא נמצא באותו גובה מבחינתך. פעם בתים ממקומות היו דברים נדירים, עיקר הפרסום היה כלפי אנשים שהולכים בשוט הרבים. בימינו עד רבה הרבה אנשים נמצאים במקומות גבוהים, לכן פתאום המרחב השתנה. פעם המרחב העיקרי זה היה רשות הרבים, היום המרחב הוא שונה, הרבה אנשים גרים בקומות, ואז אתה צריך לבדוק את המקום באופן יחסי ולא אבסולוטי, זאת אומרת באופן יחסי לאחרים. לכן זה העיסה שנותנים היום. אדם יגיד, מה, בשביל מה לשים בחלון? הרי ממלא אני למעלה מ-20 ממה. תשובה, לא, כי ממולך יהיו אנשים שיבחינו עדיין בנר. צריך להיות מודעים לדבר הזה. והרב, למה לא לשים זה בפתח הבית? מול השכן? עכשיו, יופי, עכשיו באה שאלה נוספת. השאלה הנוספת היא, והיא קשורה למה שדן שאל קודם. הוא אמר, אבל איך אנחנו מחשיבים את הנר ביחס לחלק המשותף של הבניין? חלק המשותף של הבניין, האם זה לא נחשב חצר? כשאתה נכנס לחדר המדרגות במושגים הלכתיים, חדר המדרגות זה חצר, זה נקרא חצר. המקום המשותף הזה הוא נקרא חצר של הבית. אם אתה לא מבני הבית, המקום הזה לא שייך לך. אם אתה מבני המקום, יש לך חלק יחסית בזה. אז באמת ישנם פוסקים שאמרו שבמקרה כזה פתח ביתו הוא כלפי החצר, גם בזה יש פרסום נס מסוים.
עכשיו זה באמת שאלה קצת יותר מסובכת ומורכבת. למה? כי יש הרבה בניינים במיוחד גבוהים שאף אחד לא מסתובב מסתובב במדרגות. אבל עוברים את הכניסה, לא מסתובבים במדרגות. אם למשל מדרגות אף פעם, אבל אתה גר בקומה 5, תרד ללובי ליד המעלית, תשים את המחלות שלך. עכשיו בא דן ואומר, בוא נפתור את הבעיה. לא, כי אפילו אם אתה תלך לבניין שמולנו פה, מול בית הכנסת מרדכי, אתה תראה שבכלל הכניסה לבתים זה אפילו לא במרחב המשותף, אלא יש לך פרוזדור משני, ובפרוזדור המשני הזה בסוף מופיע לך איזה בית עם כניסה שם שאף אחד לא מגיע לשם בכלל. יש נעשים מהחנייה היום, היום לא עוברים דרך הלובי, עוד יותר עולים מהחנייה. עכשיו מה? לא, במקרה של פה אתה תסתכל, אין לו שכן ממול. אז נגיד עדיין יש לנו אפשרות שאולי פרסום כלפי השכן ממול, אבל אני רוצה רגע לדבר על מה שדן אמר. דן אומר, רק יש לי פתרון, יש לי פתרון. אנחנו 20 דיירים גרים בקומות, אבל למטה מה שהוא קרא לובי, כלומר כניסת הבניין, אם למשל מול בית הכנסת כניסת הבניין היא רחבה ויפה וגדולה, ואתה נכנס מהרחוב, אתה עולה מדרגות, יש לך דלת כניסה ראשית לבניין, שם יש מרחב, במרחב יש מדרגות ומעליות לטפס. אז אומר, אז זה החצר, אני אקח את החנוכיה שלי, בכלל לא מדליק בבית, בכלל לא. אני אקח את החנוכיה שלי, מוריד אותה למרחב הזה, כל מי שנכנס לבניין, שכנים, עוברים ושבים, אורחים, לא, הוא רואה פתאום חנוכיה. למה זה לא טוב? יפה מאוד. בדבר כזה אתה לא יכול לצאת ידי חובה, ונסביר מדוע. חשוב מאוד לדעת שלא יוצאים ידי חובה, וצריך להסביר מדוע. יא, אבל הרב, אני אמרתי שאתה נשאר חצי שעה בלובי. טוב, נשארת חצי שעה בלובי. לא יוצא ידי חובה. ואני יכול להסביר למה. כי ההגדרה, בדיוק מה שאמרו כאן, ההגדרה חשוב, אנחנו לומדים עקרונות בהלכה, לא רק עניינים מעטיים. איך לדון בדברים, צריך להתרגל. הלכה זה ללמוד לדון בדברים, נכון? אז העניין הוא שכתוב נר איש וביתו. עכשיו אני רוצה לשים את זה בסוגריים, סוגריים, ולדבר הלכה אחרת ואחר כך לחזור לסוגריים. כתוב בהלכה שאדם שיש לו בית עם שני פתחים, איך יש לו בית עם שני פתחים? פשוט מאוד, להרבה אגב יש דבר כזה. אברהם אין לו אבא. נכון, חזק. יש אנשים שהם גרים, יש להם יציאה לרחוב הזה ויש להם יציאה לרחוב הזה, ככה זה. יש בתים גם היום, אני מכיר, יש לו יציאה לרחוב הזה, יש לו יציאה לרחוב הזה. אדם שיש לו שני פתחים צריך להדליק חנוכיה פעמיים בשני הפתחים. למה? מה קרה? אני כתוב נר איש וביתו, מה אתה רוצה? הדלקתי חנוכיה, אז אני מסודר? לא. כתוב מפני החשד. מה החשד? אדם עובר ברחוב הזה, אומר, אוי זה בית, אני מכיר את היהודי פה, אדם ירא שמיים, ואני לא רואה נר חנוכה. מה זה, אני לא יודע שזה חנוכה? כולם מדליקים חנוכיות, הוא לא מדליק חנוכיה. יבוא ויגיד, שים שלט, שים שלט, לך לרחוב השני, זה לא עובד ככה. לא, אל תדון אותי כפה שתובר ליד הבית שלי, זה הפתרון. למה אתה דן אותי? למרות שהמצב הוא לא טוב. קיצור, ההלכה היא, רבותיי,
שצריכים להדליק גם בפתח הזה וגם בפתח הזה. למה? נר איש הוא ביתו. זאת אומרת, אני צריך לזהות שבכל בית, אגב, פה חשוב שתדעו, החיוב הוא מעניין, כי הוא משלב חיוב האדם וחיוב המקום. אתם שומעים? זה חיוב איש וביתו. אם יהיה איש בלי בית או בית בלי איש, הוא לא חיה בחנוכיה. איך יכול להיות למשל איש בלי בית? הוא גר באוהל. לא, אתה מוזמן אצל ההורים שלך. יפה, עוד דוגמה מצויה, למרות ששמה זה חסניה, צריך ללמוד את הדינים האלה. אז למה עכשיו אני חוזר לסוגריים שפתחנו? כשאדם ירד פה לכניסה של הבניין, הוא יראה שם 20 חנוכיות. אולי אדם אחד ידליק 20 חנוכיות, יכול להיות? כן, כן. ודאי שכן, ככה הלכה לפי הרמ"א. ככה הלכה לפי הרמ"א. בן אדם הזה, ברוך השם, יש לו 19 ילדים, הוא ידליק חנוכיה אחת, 19 ילדים ידליקו 19 חנוכיות. מה קרה? זה לא נקרא נרוש וביתו. לכן זה לא פותר לנו את הבעיה. אנחנו צריכים את זה בפתח ביתו של האדם או בפתח חלונו של האדם, כדי שאני אוכל לזהות את הפרסום של הנס עם האדם הגר בבית הזה דווקא. עכשיו, בקשר לבית של הרב, מדליק פעמיים, גם פה וגם שם? איפה? אנחנו מדליקים צד אחד או מצד שני? אנחנו ביטלנו את כל המצווה, כאילו ביטלנו, לפי ההבנה שהייתה לי לפני שירדתי עם הרב, אז אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראות אותם מלבד. זה יותר מוגדל, כל המצווה, אנחנו לא מבקשים שאתה ואשתך והילדים שלך יראו את זה. העיקר שהמצווה זה שאנשים יראו, אלא אם כן אתה בשעת סכנה ואז צריך שהמשפחה פנימה תראה את החנוכיה. בזמן שאתה מדליק אתה לא רואה? אני לא ראיתי. דן, ובזמן שאתה מדליק אתה לא רואה? זהו, זה הסיפור. זה הסיפור. חצי שעה נשאר כתבה? הדלקתה עושה מצווה, כן, הדלקתה עושה מצווה. הסיפור הוא באמת עיקר הדבר וההדלקה, ושמתוך זה יהיה פרסום מנה. זהו, אתה לא צריך לראות את החנוכיה בזה. מה? אחרי שילקת אותה, אתה יכול לראות את זה. שידור לראות, כמובן. אז אם כך, בסעיף הקודם שקראנו, אם יש חצר לפני הבית, מדובר בחצר פרטי. בוודאי! לא, בוודאי! זה החצר שלך, זה הגינה שלך, כדי לזהות בדיוק את זה. כדי שאתה תוכל לזהות, אבל אם אתה שם במקום כזה שאני לא עושה, אני לא רואה את הזיקה, את הקשר, את השייכות בין החנוכיה לבין הבית, לא עשיתי כלום. אני אומר לך, יכול להיות שבן אדם יגיד 3 חנוכיות, אז מה? אתה לא, אתה לא, אני לא לקחתי על עצמי לפרסם את הנס בנר איש וביתו. יש בניין שיש רק אדם אחד שיביא את זה, יודעים, מי יודע? אדם שבא מתל אביב ועובר ברחוב בירושלים, הוא יודע? מה הוא יודע? תראה, מאיפה הוא יודע? אצלי, הפנרות שלי למעלה, לא רואה כמה אנשים יראו מהרחוב. איזה קומה אתה? שנייה. ולמטה יש רחוב, ברחוב נכנסים לשפיר בערך איזה גינה, ואז נכנסים לפתח של הבניין, אין מסללובי. אני נהגתי לשים את החנוכיה שלי בפתח של הכניסה לבניין, ללובי. לא ברחוב ולא בחלון, אלא בפתח של הלובי. וכולם ידעו שזה אני. זה יפה מה שעשית, אבל זה לא פותר אותך מלהדליק בבית. זאת אומרת, זה יפה מה שאתה עושה, כי על ידי זה, אגב, אם כבר אתה מדבר על זה, הרי אתם יודעים שבחנוכה בארץ, ברוך השם, התפשט המנהג שמדליקים חנוכיות בכל מיני מקומות, על הכנסת, על המשביר, על פה, על גדי אוטו. סליחה, זה היה בסודריים. שאלו אם יש ערך לדבר הזה. זה בכלל, הרי זה חנוכיה חשמלית,
מישהו לוחץ על הכפתור, הנרות נדלקים, וזה, יש ערך לדבר הזה. יש ערך לדבר הזה, אותו דבר כמו שיש ערך להדליק את החנוכיה בבית הכנסת. מה אתה מדליק את החנוכיה בבית הכנסת? מה זה הסיבור? לא רק אתה מדליק, אתה מברך. מה זה חנוכיה בבית הכנסת? מה זה עושה? תשובה, אנחנו מעוניינים לפרסם מה שיותר, שהגענו לימים שבהם אנחנו מודיעים על הנס. אבל על חנוכיה כזאת אתה לא מברך. אי אפשר עכשיו להדליק חנוכיה על איזה בניין על הגג שמה, שיראו את החנוכיה עד איראן ויברכו על זה. זה משהו, זה טוב, זה מוסיף בחשום הנס, טוב מאוד, מצוין, מעולה, מה שאתה רוצה. אבל זה טוב שאני אדליק ליד הדלת שלי בקומה השנייה, כן, במטה? כן, זה אפשרות אחת. אבל למרות שאני לא הייתי מבטל מה שאתה עושה, אני הייתי ממשיך את המנהג הטוב. כי אם אתה אומר שבמיוחד שבבניין שלך לא כל כך יודעים ולא כל כך שמים לב לזה, אתה בזה מזכה את הרבים. אז מה הבעיה? על איזה מים אתה מברך? מה? זה שאלה. על איזה מים אתה מברך? של הבית? הוא ממשיך את המנהג היפה שלו. הוא ממשיך את המנהג היפה שלו וצריך להגיד במשהו מקום אחר. זה לא בסופי. זה לא בסופי. כל ידיק של הבית. הרב, כשיש לך שתי פחים כמו שם הרב, על הרחוב הזה והציטה היא, על איזה אתה מברך? של הבית. מה זאת אומרת של הבית? יש לך שתי צמצאות, אחד, שתי פחים. אתה מברך על פתח אחד, וזה אתה מתכוון להוציא, אדם יכול לברך, כמו למוזזה, אתה יכול לברך על חנוכיה אחת ולהתכוון לפתור 10 חנוכיות, מה הבעיה? זה אותו דבר כמו במזוזה, אתה מברך על מזוזה אחת, אתה פותר 10 מזוזה. לא, אבל אתה רב, מי שממדליק בבית כנסת, שהוא חוזר הביתה, הוא גם יכול להדליק עם ברכה, הוא מברך פעמיים. ברור, זה שתי מצוות שונות לגמרי. כן, הוא מברך פעמיים. כן. וכמו עושים מהעבדה? שטוב. גם כשעושים בבית כנסת, ההבדלה. גם בבית עושים את ההבדלה. לא, זה מאוד שונה. אבל אין ברכה? זה מאוד שונה. אני מסביר למה זה מאוד שונה. הדברים נראים דומים, אבל הם שונים. זה אחד, אגב, מן הדברים שצריכים מאוד להיזהר בהלכה. שיש לך דברים שנראים דומים והם שונים. אני מסביר למה. ההבדלה תלוי בך. או באלה שאתה צריך להוציא ידי חובה. כלומר, אם אדם מבדיל בבית הכנסת, הוא מתכוון לצאת ידי חובה, חוזר הביתה, ואין מי שהוא אחר בבית. קורה. לא כל אחד חוזר הביתה, מחכה לו אשתו וילדיו. הוא חוזר הביתה, הוא יצא ידי חובה בהבדלה בבית הכנסת, מגיע הביתה, הוא לבד. אם הוא יעשה עכשיו הבדלה, זה ברכה לבטלה. זה ברכה לבטלה. למה בני אדם, למרות ששמעו הבדלה בבית הכנסת, כשהם מגיעים הביתה מבדילים, כדי להוציא ידי חובה את בני המשפחה האחרים? לא, לא את עצמה. שאישה תעשה. לא. למה היא תעשה? שאישה תעשה. לא, אז זה לא... אני חוזר. זה לא יותר לעשות ברכה פעמיים. אני אצטרך להתכוון שלא לתת את זה חובה יום בכנסת. אבל אתה לא יודע שיש כלל שמדינך דין ערבות. כל עוד אדם לא יצא ידי חובה, אתה יכול להוציא אותו, אתה יכול להוציא 1,000 פעמים אנשים ידי חובה. אתה יכול לחזור על הקידוש 1,000,000 פעמים. למה? כי דין ערבות, כל עוד אדם אחד שצריך לתת ידי חובה לא יצא ידי חובה, אתה יכול עדיין להוציא אותו ידי חובה. לעומת זה, אדם ביקשו ממנו להדליק את החנוכיה בבית הכנסת. הוא הדליק בברכה. הוא לבד בבית. כשהוא חוזר, הוא צריך להדליק את החנוכיה, כי הוא לא יצא ידי חובה. המטרה של בית הכנסת זה אחד מן התקנות המיוחדות. יש תקנה מיוחדת, מדין מנהג. למה מדליקים חנוכיה בבית הכנסת? בגלל שתי סיבות. סיבה ראשונה, כי בית הכנסת הוא מקדש מעט. כדי להזכיר את המדרגה של נר חנוכה שהוא זכר להדלקת המנורה, לכן דואגים לשים את החנוכיה בבית הכנסת בדרום,
בדומה למקום שבו המנורה הייתה בית המקדש. לכן יש תקנה מיוחדת לבתי כנסת, כי הם מזכירים לנו את המדרגה של המקדש. ודבר שני, בגלל שיש רוב עם, יש פרסומי ניסה, אז מדליקים בית הכנסת, תקנה בפני עצמה. זה לא בא להוציא ידי חובה אדם על נר חנוכה. לעומת זה, הבדלה בית הכנסת היא כן מוציאה ידי חובה. קידוש בית הכנסת מוציא אדם ידי חובה. זה שני דברים שונים. לכן זה לא דומה, ושתי התקנות הן שונות. גם השחיינו את זה ביום הראשון? כן. זה שתי תקנות שונות, שתי תקנות.